השבוע בסדר חברתי. הכנסת בפגרה, הממשלה חוגגת. על פי התכנון הם אמורים לעבוד עד סוף יולי, ואז שוב לא נראה אותם עד אמצע אוקטובר, תחילת נובמבר. יום האדמה בעיניים פלסטיניות. هذا لا يمكن ينسى هذا اليوم على كل انسان عاش في هذا في هذا اليوم سي بحقيقه مفله باسرائيل الحكومه الي عبرين بيشوم بايا بخمسات وكيمات ويفشل التوفو شان صدر خبرتي مع دورات الاكтуاليا של التلفزيون الخبرتيت الشبوع تصيان باسرائيل يوم الذكرون للشואה ولجبوره כותרות העיתונים כהרגלן ביטאו את הנרטיב הישראלי בליווי תמונות של חיילי צה"ל כובשים בפעם המאה אנדרטה זו או אחרת על אדמת פולין. ליבו של נרטיב זה מקבל ביטויים של כוח, פשוטו כמשמעו, צבא חזק וכלכלה איתנה על מנת שלא תשוב ותהיה שואה. בחלוף שבעה עשורים אנו מציעים התבוננות נוספת המבטרת על מקומו של הקורבן ובודקת את מקומו של המקרבן הקיים בכל אחד מאיתנו. אותו מקום שבו איננו מוכנים לגלות סולידריות עם החלשים מאיתנו. החוסן מפני השואה יכול להתקיים רק במקום שבו החזק יהיה מוכן להכיר בחובתו למוחלש. רק חברה שתפנים את הערך האוניברסלי של אחריות כלפי האחר, יש בכוחה למנוע שואה. ההכרזה על פיזור הכנסת ה-18, הקדמת הבחירות והרכבת הקואליציה החדשה הביאו לכך שמאז יולי 2012 לא פעלה כנסת ישראל באופן מסודר. קמפיין חדש של המשמר החברתי קורא לחברי הכנסת לקצר השנה את פגרת הקיץ שלהם ולהמשיך לפקח על פעילות הממשלה מספר שבועות נוספים. פנינו לכל 120 חברי הכנסת בדרישה שיקצרו את פגרת הקיץ הקרובה. הנקודה היא שיש סוגיות בוערות שחייבות את התייחסות הכנסת, ועוד מעט, כמעט שנה, הממשלה פועלת בהתאם לקווי יסוד קואליציוניים, ללא שום פיקוח או בקרה של הכנסת. על פי התכנון הם אמורים לעבוד עד סוף יולי, ואז שוב לא נראה אותם עד אמצע אוקטובר, תחילת נובמבר. ביקשנו מהם לקצר את פגרת הקיץ, שיוסיפו עוד חודש עבודה לכנס הקיץ הקרוב. המהלך זוכה לתמיכה רחבה בקרב חברי הכנסת החדשים, הוותיקים עם זאת לא ממהרים להצטרף ליוזמה. עד היום קיבלנו תמיכתם של 29 ח"כים, שזה אחד פחות מרבע מכלל חברי הכנסת. חברי הכנסת מגיעים משש סיעות שונות, חלקן באופוזיציה, חלקן מהקואליציה. שני שרים נמנים על התומכים שלנו, שר הרווחה ושר השיקום והבינוי. מהבחינה הזאת, זאת לא דרישה שבאה להתנגח בקואליציה או בממשלה או לתמוך בסיעה כזאת או אחרת. אז אנחנו פונים לכל הסיעות ולכל חברי הכנסת שיתמכו ביוזמה הזאת. חשוב לציין שעבודתו הציבורית של חבר כנסת אינה מסתכמת בעשייה פרלמנטרית וכוללת גם עשייה בקרב קהל בוחריו בעת הפגרה. אך לאור הסוגיות הבוערות, חשוב לבדוק מחדש את סדרי העדיפויות. ולנושא אחר. ב-30 במרץ 1976 מחו לראשונה הפלסטינים תושבי הגליל על מדיניות הפקעת האדמות שהנהיגה המדינה נגדם במסגרת התוכנית לייהוד הגליל. בהפגנות שנערכו באותו היום נהרגו 6 מפגינים מאש כוחות הביטחון. מאז מציינים הפלסטינים אזרחי ישראל את ה-30 במרץ, יום האדמה, יום לציון המאבק במדיניות הנישול והאפליה. תמונת מצב בחלוף 37 שנים בכתבה הבאה. שנת 76 חלה תפנית דרמטית במערכת היחסים המסובכת שבין המדינה למיעוט הפלסטיני בתוכה. המיעוט שעד כה עבר בשתיקה על כל ההחלטות נגדו מרים את הראש ומכריז על שביתה כללית. סעד מוסטפא, סנת 73-70, כיף כאן עד היום בסכנין? זה לא יומכן ינסה הזה היום, על כל אנסן עש בזה היום. לג'נת דפע על אראדי אעלנת אדרב סלמי. ما اعلنت انه بدها تعمل اي مشكله لكن الجيش الاسرائيلي وقوات الامن الاسرائيليه دخلت حتى تمنع الاضراب وكان صدمات الجيش اللي افتعل الصدمات هاي مع الاهالي عمل منع تجول واللي فاتح شباك وكان يخوص عليه وكان سبب في سقوط 3 شهداء من سخنين و6 شهداء بشكل عام في عرب اسرائيل ابوي كان بالبيت منعوه الجيش انه يطلع بريت البيت
فهو أبا رفض إنه يخضع لهي الأوامر، نزل على الشارع. طبعاً صار بين الجيش وبين الشباب مواجهات، وهناك تصوب أبوي براسه واستشهد. أنا هيتي بين 18 كاشير يوم هذا ما براتس ب77، اشتتفت بأفغانا بطيبة. أنا زخير عد هيوم بمرخاك كم عصروت مني النورا رأفة الزهري بنهراج. ולפני זה שמענו על מספר הרוגים גם בערבה, גם בסכנין וגם בדיר חנה. אנשים יצאו להגן על אדמתם, על עצמם, על קיומם. גם היום, לאחר כארבעה עשורים, התנהלות המדינה בנושא חלוקת משאבי הקרקעות למיעוט הפלסטיני מעלה לא מעט סימני שאלה. الموقع اللي شايفينه اليوم بجانبنا القريب البنايات هذيك لرفائيل هذه نقلوا كرداني مخازن كرداني مخازن عسكريه بيقولوا انه ما فيها ذخير انه بس مخازن ليش نقلوها لانه هناك بجانب موتكن بدهم يعملوا موتكنات صغيره لانه بدهم يتطوروا هناك من ناحيه الازواج الشابه فموتكن بيطلع لموتكن موتكن صغيره اما سخنين سخنين صغيره بيطلع لنا احنا انا بنخلفش شا زي ما انت شايف هون كلها اراضي مصادره كل هذه الاراضي كانت لاهلنا لبلدنا اهل بلدنا صادروها كلياتها هون بدهم يعملوا على الجهتين على الجنبين جدار לאחר 37 שנים מציינים תושבי בית צפאפא את יום האדמה, ציון שנמנעו מלעשות אותו עד כה. הסיבה? כביש 4 שמבטר את אדמת הכפר לארבעה חלקים. עכשיו תושבי בית צפאפא רוצים להעמיק את הזהות הפלסטינית שלהם, דבר שנמנעו מלעשות אותו עד כה. الزمن بيختلف من زمان لهالقيت والعقلية كمان بتختلف والأفكار بتختلف والثقافة كمان بتختلف لا شك إنه صار في عندنا نوع من التقصير خلينا نسميها نوع من قلة الوعي أو جهل وطني للقضية شنين של מדיניות תכנון מפלה גובות מחיר כלכלי וחברתי כבד سخنين اليوم موجودة يعني بالقوة بتعيش في عصر في ضغط في كثافة سكانية مخيفة وهذا بقلل امكانيات انها تقدر تتطور فاليوم احنا بنروح لكرمئيل حتى نروح على مناطق تجاريه بنروح على كرمئيل حتى نلاقي انا عارف شقفه عشب اخضر اللي نقعد عليه ونقدر نتنفس على فريق ششه المفجنين ويمشيخ مدنيوت الافكاءات يوم الادامه مهوى دفكه تفنيت خيوبيت بيحس المدينه للمئات الفلسطيني شبيتوخه في وقتها كانت يعني انتصار كيف حكيت انه طول الوقت الناس المسالمين اللي بدن السطره وصلوا نتيجه انه لا يا عم فاليوم صار في عندنا اعتزاز في وطنيتنا اعتزاز في قوميتنا خشفوا شيء افشار لافكيا 148 افشار لافكيا للو خشبون 76 هزبير لمدينه لوعد طبعا هو كان يوم حزين بالنسبه لنا كعائله يعني ان فقدنا سند ومعيل واب فمن ناحية ثانية بشعر بفخر واعتزاز بهذا اليوم لأنه أبوي قدم روحه فداء للوطن גם כיום במרחק 37 שנים מיום האדמה مصطفى شومر على الاوبتيميوت بتصور احنا برضو هون في كعرب كأقلية فلسطينية داخل دول إسرائيل راح نلاقي تعامل آخر توجه آخر للتعامل معنا هذا حلم نتمنى انه בחייתنا נقدر نشوف האפליה כלפי הפלסטינים אזרחי ישראל אינה מתחילה ונגמרת בסוגיית הקרקעות מאז קום המדינה חוקקו ממשלות ישראל עשרות חוקים המדירים ומפלים את הציבור הערבי לפי מאגר חדש שפרסם ארגון עדאלה העוסק בהגנה על זכויות האדם של הפלסטינים שיאנית חקיקה מפלה זו היא הכנסת הקודמת יצאנו לפגוש את עורך הדין נדים שחדה שיצר את המאגר הרעיון התחיל, אנחנו עשינו איזושהי רשימה של החוקים המפלים והצעות החוק המפלות של הכנסת האחרונה, הכנסת ה-18. אז משם בא הרעיון שאנחנו עושים לכנסת הזאת, אבל אנחנו גם יכולים לעשות משהו שהוא יותר גדול, שיהיו את כל הנתונים וגם את כל החוקים המפלים האחרים,
מקום המדינה ועד היום. חוק הנכבה, שהוא למעשה נקרא תיקון מספר 40 לחוק יסודות התקציב, שבו שר האוצר מוסמך לקצץ פי שלושה מהסכומים שמוסד או ארגון מקבל מהמדינה, אם הוא לא מכיר במדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית, או שהוא מחליטים לציין את יום העצמאות כיום אבל. אז זה גם פוגע בי, פוגע בחופש הביטוי שלי, פוגע ב... כן, גם פוגע בשוויון, עוד פוגע בשוויון שאני לא יכול לבטא את עצמי כמו שאני חושב ולציין אירועים שהם חשובים אלינו בתור עם אחר. החקיקה הגזענית לא רק גוזלת את זכויות היסוד של הפלסטינים, אלא גם גובה מחיר חברתי ואישי כבד. אם הכנסת האחרונה עושה משהו בסביבות ה-30 חוק חדש שפוגע פגיעה ממשית בחלק גדול מהאוכלוסייה, שאנחנו מדברים על 20% מהאוכלוסיית ישראל, הם ערבים פלסטינים, לפי דעתי זה די מפחיד, להיות מישהו שנמנע על האוכלוסייה הערבית בישראל, ולראות עכשיו שהמיינסטרים הלך ימינה והחוקים האלה עוברים בלי שום בעיה בכנסת וכמעט ואי אפשר לתקוף אותם. אז כן, אני חושב שיש איזושהי דאגה. ואם אחרי הדברים האלו גם אתם מרגישים שחייבים לשנות את המצב ומהר, אתם מוזמנים להצטרף לטקס הדלקת המשואות לישראל צודקת, שוויונית וראויה של תנועת יש גבול. בטקס יודלקו משואות להפסקה מיידית של האלימות המיותרת והכיבוש, לתיקון היחס לחלשים שבקרבנו ולציון העצמאות הישראלית לצד ההכרה בנכבה הפלסטינית. יום שני, 15 באפריל, ב-7:45, בכיכר על שם אמיל גרינצווייג בירושלים. כולם מוזמנים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.